נאמר שלום לצופים שלנו באתר ליבה, למאזינים בגלי ישראל, השיעור משודר שם בימי שישי ב-3. ניגשו אליי פה כמה אנשים, מי שמגיע מרחוק נוהג להצהיר על זה. אז משפחת סופלניק מבאר שבע, ברוכים הבאים, באר שבע זה יפה. מישהי שהיא אומנם מירושלים, אבל היא באה ברגל שעה מרסקו ועשתה הליכה, סחטן. אורחים מראש העין, שאומנם הגיעו להפגנה פה, הייתה הפגנה על ילדי תימן, פה לא רחוק, ברחבת המשביר ממש עכשיו, והצטרפו אחר כך לשיעור, ברוכים הבאים. ומהרצליה אנחנו מעריכים פה את אימא שלי הערב, שגם זה בהחלט גם רחוק וגם קרוב. אז ברוכה הבאה. ואנחנו מתחילים, וקורה פה דבר מאוד מאוד מעניין בשבועות האחרונים. אני רואה שיש פה עוד אנשים שמצטרפים, יש אחלה מקומות ביציע. דפי המקורות, יש שמועות שהם נגמרו, אנחנו עובדים על זה. אם נגמרו, אז אנחנו נדאג להגדיל את מספרם בשבוע הבא. קורה כאן משהו מאוד מאוד מעניין בספר במדבר. בעצם אנחנו כבר בספר הרביעי, אבל הספר החמישי, דברים, יהיה ספר שכולו דברים, כולו דיבורים. זה הולך להיות נאום אחד ארוך של משה רבנו, מרתק, אבל נאום. מבחינת עלילה, זה הסוף. הסיפורים שמתרחשים במציאות הממשית, זה עכשיו. וכל הזמן מספרים לנו על מחלוקות ועל מריבות ועל מצוקות ועל בעיות ועל כל מיני נפילות וחטאים מאוד יסודיים שבוע אחרי שבוע. יש ביטוי כזה, בצהל פקודות אלה נכתבו בדם. כלומר, אל תעשה, כבר היה מי שעשה ונכווה ונפצע ואפילו יותר חלילה. יש הרגשה שספר במדבר אומר לנו פקודות אלה נכתבו בדם. אל תלך לשם, חטא המרגלים של שבוע שעבר. אל תלך לשם, החטא של המתלוננים שהתלוננו על הדגה והבשר, התחילו להתרפק על השומים והבצלים במצרים, כאילו היה שם כזה תענוג. וגם הפרשה של השבוע, אותו מודל, אל תלך לשם, בבואנו לארץ ישראל, ומי כמו הדור שלנו צריך לקרוא את הפרשות האלה ולהפנים. כן? בבואנו לארץ ישראל, תתרחקו בדיוק מהדברים האלה שספר במדבר מלמד אתכם ותצרבו את הלקח. והשבוע, מחלוקת עוצמתית מאוד, מחלוקת קורח. אנחנו כתבנו את המשפט הזה השבוע למודעה. כל שבוע יש ככה איזה משפט על הפרשה שמלווה את המודעה, שמודיעה על השיעור, ואני חושבת שהוא ילווה לנו את כל השיעור, ואנחנו נפתח בו כאיזה מצפן ככה. אומר את זה הנתיבות שלום, כמו שואהבת לרעך כמוך הוא כלל גדול בתורה, כך גם הפגם של מחלוקת הוא כלל גדול בתורה. ואת זה מלמדת התורה בפרשת קורח. כך אומר לנו האדמור מסלונים הקודם, הנתיבות שלום, הרב שלום נוח ברזובסקי. כמו שאהבת, נכון, זה אנחנו יודעים להגיד, ואהבת לרעך כמוך כלל גדול בתורה, זה לטוב. מחלוקת קורח היא כלל גדול לרע, צריך להתעסק איתה ולראות איך אתה לא נופל בה בשנית. מה שנעשה כאן ברשותכם, זה פשוט נלמד את כל מה שצריך ללמוד מקורח, לא לחיוב אלא לשלילה. אנחנו נלמד היום, וזאת הכותרת שלנו, איך לא לנהל מחלוקת. איך לא לעשות את זה, איך להימנע, וכל אחד יכול להריץ כאן בראש את כל הסיפורים שלו, אישיים, לאומיים, מגזריים, תקשורתיים, ניגע בהרבה היבטים כאלה, אבל כל הכללים של איך לא לנהל מחלוקת. יש לי איזו תחושה שיש איזה אקו קל מהקול שלי, נבדוק אם אפשר לשפר את הסאונד ככה בקטנה. יש לי איזו הרגשה של הדהוד יתר של כל מילה שאני אומרת שמהדהדת. איך לא לנהל מחלוקת? רבותיי, כלל מספר אחד, זה פשוט להגיד לעצמנו את המשפט הבא. אני בן של יעקב אבינו. זה נכון לגבי כל מי שנמצא כאן. הכותרות שנתתי, ויש לכם את זה גם בדפי המקורות, 8 כללים לאיך להימנע ממחלוקת, נתתי כותרות קצת ככה בשפה פשוטה, אבל העקרונות הם מאוד עמוקים. אם אתם רוצים כותרת יותר עמוקה, אז במקום לכתוב פה, אני בן של יעקב אבינו, זה כאילו פשוט, אתם יכולים לכתוב מעלת הייחוס, אוקיי? מעלת הייחוס, הייחוס שיש לכל אחד, זה בלשון יותר יפה. העיקרון הוא אותו עיקרון. אנחנו הולכים עם הפרשה כמעט פסוק אחרי פסוק. ויקח קורח, בן יצהר, בן קהת, בן לוי. ככה הפרשה מתחילה. קורח לוקח את עצמו אל אותה מחלוקת קשה שלו מול משה ואהרון, הוא גורר לזה עוד הרבה אנשים לצערנו, ורשי אומר, רגע, רגע, הייחוס של קורח נקטע. ויקח קורח, קורח הוא בן של יצהר, יצהר הוא בן של קהת, קהת הוא בן של לוי, אבל מי זה לוי? הוא בן של יעקב, בדיוק. למה זה לא מוזכר כאן? אומר לנו רשי, וזה רעיון מפורסם של רשי, ולא הזכיר בן יעקב. עצרנו כאן, למה לא כתוב בן לוי בן יעקב? שביקש יעקב רחמים על עצמו שלא ייזכר שמו על מחלוקתם. שנאמר, זה משפט שיעקב אומר כשהוא נפרד מהבנים, כשהוא מברך אותם, הוא אומר את זה על לוי, הוא אומר את זה על שמעון,
בקהלם אל תחד כבודי. אני לא רוצה את השם שלי, את הכבוד שלי עם הקהל שלהם. אני לא רוצה להיות מוזכר על המחלוקת, והוא אכן ניצל והייחוס שלו לא מוזכר כאן. כבודו ניצל. אז זה צד אחד שבו בעצם יעקב מסתכל קדימה. אבל הצד השני הפחות פופולרי הוא פחות מוכר, זה שקורח מסתכל אחורה. וכשקורח מסתכל אחורה, הוא זוכר שהוא בן יצהר, והוא זוכר שהוא בן קהת, והוא זוכר שהוא בן לוי, והוא לא זוכר שהוא הבן של יעקב, ולכן הוא נכנס למחלוקת. יש דמות דיוקן שאדם צריך לראות, לא רק יוסף, זה מפורסם שיוסף הסתכל על דמות הדיוקן של יעקב, ולכן לא התבלבל במצרים. גם קורח, שהוא כבר דור אחרי, וגם אנחנו צריכים להסתכל על איזה דמות דיוקן, כדי לא להתבלבל. יש מאזין מאוד מאוד מסור של השיעורים, ששמו ארי קרמר, ששלח לי השבוע את הרעיון היפה הבא, הרב יוסף קונביץ' היה נשיא אגודת הרבנים בארצות הברית, אנחנו כאן לא כל כך מכירים גדולי תורה ודמויות בארצות הברית, תמיד טוב להיחשף, אז הרב יוסף קונביץ' בספר שלו דברי יוסף, הוא היה אישיות מעניינת, הוא כל החיים מטלטל בין צפת לבין אמריקה, כן, איזה הבדל, בסוף הוא נקבר בצפת, אבל הוא פעל וחינך בשתיהן, והוא כותב בספר שלו דברי יוסף, ושוב תודה לאריק שהפנה אותי, את הרעיון היפה הבא. בשעה שהחליט קורח לצאת במחלוקת נגד משה רבנו, אז ויקח קורח, ככה פרשה מתחילה, הסכים בדעתו שהוא רק בן יצהר, בן קהת, בן לוי, והפסק להתייחס לעצמו גם כבן יעקב. לא עמד בקשר הייחוד של אביו זקנו יעקב. אכלו זכר ביום זעם, כן, כשאני נכנס למריבה, למחלוקת, אני זועם. אם רק הייתי זוכר בזמן הזעם הזה, שהוא גם מצאצאי יעקב אבינו, היה נשאר באמת בצדקתו ובורח מן המחלוקת. כלומר, בצד אחד של ההיסטוריה, יעקב מתחנן לא להיות חלק מהמחלוקת, בצד השני של ההיסטוריה, קורח מתנתק מהייחוס הזה ליעקב. יש רעיון חסידי מאוד יפה על הפסוק, חוסך שבטו שונא בנו. לכאורה זה פסוק קשה. מי שכאילו חוסך שבטו, מי שלא מכה את בנו, הוא שונא את בנו. אפשר לדבר על זה ארוכות, אבל הרעיון החסידי הקצר שאני אגיד לכם עכשיו, אומר כך, חוסך שבטו שונא בנו. מי שלא מספר לבן שלו מאיזה שבט מפואר הוא, מה היחוס שלו, מה המעלה של המשפחה, חוסך שבטו, שונא בנו. אל תחסוך מהבן שלך את יעקב אבינו, את השבט, את המשפחה, את הדורות הקודמים, שהילד שלך ידע מאיזה שבט הוא, זה אולי יציל אותו ממחלוקות. קורח שכח, אבל כל מי שיושב פה יכול תמיד לזכור את כלל מספר אחת לערב, אנחנו בנים של אברהם, יצחק ויעקב. עכשיו, אחרי שאני אומר לעצמי את זה, שווה לי להיכנס לוויכוח הזה איתו, למחלוקת המטופשת הזאת, לסיפור הקטנוני הזה, בהחלט זה נותן לנו איזו רמה אחרת, ששוב אמרנו מה אנחנו לומדים מקורח מה לא לעשות. אז זה שיעור ראשון, מה אסור לעשות. סיפור שני, גם כאן הכותרת שכתבתי, אתם יכולים להגיד שהיא כותרת עיתונאית, היא מנוסחת בשפה ככה מאוד פשוטה, סכנה כבוד, סכנה יתרה כבוד בתוך המשפחה. אם אתם רוצים כותרת ככה חגיגית, מליצית, אפשר לצטט מפרקי אבות, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם, אוקיי? תשימו לב, יש פה דבר מאוד מעניין. בואו נדבר קודם על מה יש לקורח, לפני שנדבר על מה אין לו. מה הביטוי הכי מפורסם על קורח? עשיר כקורח. זה ביטוי לעשירות בלשון העברית. קודם כל אומרים לנו שכסף לא היה חסר לו. היצר הזה היה מלא סתום עד הגג. הוא היה עשיר כקורח, זה היה דימוי לאושר, אוקיי? למה מדגישים כל כך שהיה לו כסף? כדי להגיד שהיצר הזה היה מלא, הוא לא רצה כסף. היה כאן עוד יצר, אולי יותר מסוכן. כבוד. זה מה שקורח רצה. מאוד מעניין, אני יצא לי פה ושם להכיר אנשים בעלי ממון, לא ברמה החברית, לראיין או להיות באיזה אירוע שהם עושים מסיבת עיתונאים. ומאוד מעניין לשים לב שעשירים לא מסתפקים בכסף, הם רוצים גם כבוד, הם רוצים גם השפעה. בתחום שבו אני עובדת זה מאוד נפוץ. אנשים קונים כלי תקשורת, למה? יש לך המון כסף, רוב ככל הסיכויים שתפסיד מזה. שמות שאתם ודאי שומעים בחדשות, יוסי מיימן, כן? ארנון מילצ'ן, אודי אנג'ל ומשפחת אופר, משפחת שטראוס, משפחת ורטיים, נוחי דנקנר שקנה את מעריב. היום אליעזר פישמן, הבעלים של גלובס, עכשיו חזרתי מהשידור מהאולפן, הכריזו על פשיטת הרגל הגדולה בתולדות המדינה. אליעזר פישמן הוכרז כפושט רגל, בעל אחוזים רבים בכלי התקשורת. כמובן, משפחת מירילה שווילי קונה את ערוץ 20, שלמה בן צבי בזמנו, עם העריב ועם הקור ראשון, שלדון אדלסון.
הוא מרוויח כסף מישראל היום? אנשים רוצים השפעה. הם לא רוצים רק כסף. הם רוצים לתרגם את הכסף להשפעה, לכבוד. כמובן שחלילה, אני לא משווה את אנשי העסקים האלה לקורח. אני רק אומרת שכסף זה לא מספיק לך בחיים. אתה רוצה לתעל את זה לעוד סוגים של יצרים. לפעמים זה מצוין, לפעמים זה טוב, זה חשוב. אבל אנחנו יכולים לראות כאן שוב שקורח רוצה משהו אחר. במקרה שלו זה לא סתם כבוד. הסכנה היתרה, הסכנה המסוכנת היא כבוד בתוך המשפחה. כמה שמריבות בתוך המשפחה הם יותר פצצת אטום, נכון? בין הורים לילדים, בין אחים, אתה שומע על סיפורים על נתק, בין קלה לחמותה, אתה שומע דברים כמובן במקרי גירושים. לקורח יש כבר קצת כבוד בתוך המשפחה, קצת, כי הוא לוי, אבל זה לא מספיק הוא רוצה להיות כהן. מאוד מעניין לשים לב, משה כל הזמן כשהוא מנסה לפייס או להרגיע או לפשר, הוא כל הזמן מזכיר לקורח שהוא לוי. זה מופיע פעם אחת, רב לכם בני לוי. בהקשר אחר הוא אומר, שמעונה בני לוי. הוא מזכיר לך, קורח אתה לוי. קורח הוא הרי בן דוד של משה, אבל זה לא מספיק, הוא רוצה כהונה וקנאה וכבוד בתוך המשפחה. זה דבר עצוב במיוחד. ואני רוצה שנראה את המקור שבו רשי, וזה מעניין שזה רשי הראשון, כלומר איפה שהוא נותן את האני מאמין שלו על קורח, ממש ברשי הראשון על הפרשה, על הפסוקים הראשונים, רשי מסביר לנו את את הסמטוחה המשפחתית הזאת, קצת תתרכזו כי זה קצת אילן יוחסין. מה ראה קורח לחלוק על משה? אמר קורח, אחי אבא ארבעה היו, לאבא של קורח היו ארבעה אחים. אמרם היה הבכור, נטלו שני בניו גדולה. כן, אחד מלך ואחד כהן גדול, משה בן אמרם, אהרון בן אמרם, הם נטלו את הגדולה, הם הבנים של הבכור. מי ראוי ליטול את השנייה? אוקיי, גמרנו עם הבנים של אמרם, גם מרים שם, עכשיו אני הבן של יצהר והוא השני לאמרם. למה בדיוק עכשיו משה ממנה נשיא את בן אחיו הקטן מכולם? קראו לו אליצפן בן עוזיאל, עוזיאל זה הכי צעיר מהרביעיית אחים, אומר קורח, אני חולק עליו, אני מבטל את דבריו. כמה זה מפורסם בקרבות של ירושה, במשפטים שלא נגמרים, בלגן בתוך המשפחה, ואי אפשר להתעלם, כן, בחודש הזה שבו אנחנו נמצאים, בחודש יוני, ארבע נשים נרצחו על רקע מה שמכונה כבוד המשפחה, כן, חילול כבוד המשפחה. המילים האלה, כבוד ומשפחה, מופיעות במהדורת החדשות, לא בפרשת השבוע. הנריאטה קרה מלוד, דליה ברוך, מאיה גורן, אודליה בחר, לקחתי את זה מאתר של ארגוני הנשים, מתחילת 2017, 17 נשים, כן? כבוד ומשפחה, זה קטלני כשזה מתערבב, וכשאנחנו לא יודעים לשים לזה גבול, ואני לא מדברת רק על אותן 17 מתחילת יוני, אני שואלת כמה יהיו מיוני עד דצמבר, כמה הדברים האלה מסוכנים, בכלל אם אני נכנס למריבות על כבוד, כן? מי שיושב פה, בואו נחזור לחיים האישיים שלנו שרחוקים ברוך השם מהמחוזות האלה, אבל כמה אני נכנס למחלוקת אמיתית, או שהכל פה זה הכבוד שלי מעורבב, ואם זה בתוך המשפחה, אז עוד יותר לברוח מהסיפור. לא סתם באמת כל גדולי הפרשנים שלנו, לאורך כל הדורות, אומרים לנו שמשפחה זה המקום, זה הסדנה לבניית המידות. פה אתה לומד את המידות החשובות, את הסבלנות, את העבודה על האגו שלך ועל הכבוד וכולי, ואנחנו עוד לפני השיעור הגדול בתחום הזה, שזה החופש הגדול, יולי-אוגוסט. מי שנכנס יולי ממעטים בשמחה, זה ידוע, אבל נעסוק אולי בחופש הגדול בשיעורים הבאים, אני עוד צריכה להירגע מהתאריכים המתקרבים אלינו. אוקיי, אז כלל מספר 2, אמרנו אנחנו נזרים מערבוב של הכבוד שלי בפנים, ובטח שזה מעורבב במסגרת המשפחתית. זה לא רק עניין של משפחה, זה גם עניין של חברים. חברים יכולים לחשוף אותך ולמשוך אותך רע מאוד לתוך מחלוקת. ממש הכותרת שלקחתי אותה מרשי לסעיף השלישי שלנו היא אוי לרשע ואוי לשכנו. זה ביטוי שרשי אומר על הסיפור של קורח. בעצם בהתחלה הצגנו רק חצי מהפסוק הראשון. בהתחלה הראיתי לכם רק את המילים ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי, עצרנו כאן. אבל הפסוק הראשון ממשיך ומתאר מי החבר'ה, מי החבורה, כן, של קורח. יחד איתו מגיעים גם ודתן ואבירם בני אליאב ואון בן פלט בני ראובן. יש פה חבורה עם כולם בני ראובן. ושוב רשי, לא צריך פה ללכת לפרשנים עמוקים. רשי מספר לנו, למה דווקא הם התחברו איתו ולא חבר'ה משבט גד או יששכר? למה ראובן? כי הם היו בתשכונה, הם היו ביחד, הם היו באותה ככה, כן? אכלו מאותו מסטינג של מן במדבר, ומזה כבר הכל התערבב. כותב לנו רשי, בשביל שהיה שבט ראובן, שרוי בחנייתם תימנה, כן? שכן לקהת ובניו החונים תימנה, נשתתפו עם קורח במחלוקתו,
אוי לרשע, אוי לשכנו. אתה נמצא באזור של קורח, אתה באווירת סכנה. אתה יותר חשוף לפגיעה שלו. לא סתם המשפט המפורסם, תתרחק מחברים רעים. אל תגור בסביבה רעה. אומר את זה בעל הסולם, הרב אשלג, שאחת הבחירות הכי חשובות שיש לאדם, וזה אולי הבחירה היחידה שיש לו, זה סביבה. שתלת את עצמך בסביבה, מי משפיע עליך, מי החברים, השפעת על עצמך לכאן או לכאן, ובעלי המחלוקת האלה הולכים לאבדון, רק בגלל השכנות הרעה, ונמשכים לתוך המחלוקת של קורח. היום לא הייתי אומרת ששכן זה הדבר שמשפיע עלינו, בכמה בניינים גרתי בחיים, לא נעים לי להגיד, אני נורא גרועה בפרצופים, אחרי 3 שנים בבניין שגרנו ברמת השרון, חופשי, הייתי נכנס למעלית, ואומרת, נעים מאוד, אתם חדשים פה, אני יור ועד הבית כבר 7 שנים. אוקיי? אמיתי. יחסי שכנות היום, נו, בעידן המודרני, בניקור, באורבניות, בעירוניות, לא הייתי אומרת שהשכנים שלי בקומה, כאלה משפיעים עליי. מקסימום שלום, שלום במעלית, אם אנחנו מזהים אחד את השני, פעם בשנה איזה כוס קמח או משלוח מנות יפה וסמלי בפורים, כמובן שאפשר גם, כן, יחסים יותר חמים, ויש לנו יופי של שכנים בקומה, אבל לא הייתי אומרת שהם המשפיעים רעיונית עליך. כמובן שהשכן שלך היום זה השכן בפיד, זה מי אתה מכניס לתוך הבניין האמיתי, בניין המחשבות שלך ברשתות החברתיות, בתקשורת שאתה צורך, מי שמשפיע לך על התודעה, זה מה שנקרא, כן, אוי לרשע אוי לשכנו, או טוב לרשע טוב לשכנו, יש מקורות שאומרים גם את זה, זאת ההשפעה הסביבתית, כשאני בוחר סביבה, זאת הכוונה, זאת הסביבה האמיתית שאיתה הבן אדם כל הזמן מתכתב, וראיתי מחקר מעניין לא מזמן, שהנקודה של כמה שעות אדם נמצא במחובר, גולש, אונליין, זה לא כמה שעות פיזית הוא נמצא, אלא חיברו אלקטרודות ובדקו כמה שעות המוח שלו עסוק בזה. כלומר, אם מתנהל דיון סוער בקבוצת הוואטסאפ, ואני לא נמצאת בו עכשיו, אני עכשיו צריכה לעשות, לא יודעת מה, יש גם חיים לפעמים, צריך לעשות דברים, אבל המוח עדיין עונה, או מתכתב עם מישהו בפייסבוק שכן או לא הגבתי, והוא הצבן אותי, ועשיתי לייק ולא עשיתי לייק, ואני אבטלת לייק, וגיבו לי ולא הגיבו, אני, השעות שאני משקיע, כשאני אופליין, אבל המוח עדיין אונליין, המוח עדיין מתכתב, עדיין עונה, שלא לדבר על בן אדם שמגיע לסיטואציה, ראיתי את זה כמה פעמים, פוליטיקאים מגיעים לסיטואציה, אבל כבר מביימים אותה לפייסבוק שלהם, מה אני אעלה מפה, מאיפה אני אקח, מה אני אעשה, איזה זווית אני, גם אנחנו לפעמים רואים את המציאות כבר כפוסט, כסטטוס, מה אני אדכן, איזה תמונה אני אשלח לאימא, והמציאות הזאת של אני חושב תודעתית, אני כל הזמן מתכתב עם השכן, שכן טוב או שכן רע, ראיתי אותה לא מזמן על יהודית, על הבת שלנו, יהודית הקטנה בת השנתיים, גידלתי 4 גדולים ממנה, וזה לא קרה איתם, וכשהם היו עושים חוכמה, הגדולים יותר, וכן, הם לא בני 80 בדיוק, הם קצת מעליה, כל אחד היה מגיע, ואומר, כשעשה איזה חוכמה, הוא עשה איזה משהו יפה, או משהו מצחיק, הוא אומר, אמא, תראי, תראי, תראי. ולפני שבוע יהודית מגיעה אליי, עם משקפיים, היא הלכה לארון תחפושות, שקית תחפושות של פורים, היא שמה משקפיים נורא מצחיקות, וכובע נורא מצחיק, ובאמת הייתה מאוד מתוקה, והיא רצה לעברי ואמרה, אמא, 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 תצלמי. לא אמא תראי, אמא תצלמי. והיא בת שנתיים. וזה דבר מאוד עמוק, לא על יהודית, אלא על הרוח היהודית בתקופתנו בכלל. אמא תצלמי, כן? אז כבר המוח שלה אולי מתכתב עם זה שנשלח לסבתא, ואז סבתא תגיד למחר איזה מתוקה את. אז האוי לרשע, אוי לשכנו, טוב לרשע, טוב לשכנו, זה עם מי אני מתכתב, למי אני עונה, ממי אכפת לי, מי הברנג'ה או הקליקה שמזיז לי, איך היא מגיבה כלפיי וכולי, וזה באמת כלל חשוב שקורח אומר לנו. הרבה מאוד פעמים חברים דוחפים אותך למחלוקת, כן, עוד לא ראינו דם, אוי, תראה איתם הוא עשה לך, משסים אותך, מליבים אותך, והשפעה חברתית כזאת היא מאוד מאוד חשובה. כלל רביעי שלומדים, איפה שהחברים פישלו ובענק, האישה ניצחה ובגדול, ויש פסוק יפהפה שחזל אומרים אותו על הסיפור כאן בפרשת קורח, חוכמת נשים בנתה ביתה. חוכמה של אישה יכולה לבנות בית, ומספרים לנו סיפור יפהפה במדרש. אתם זוכרים את און בן פלט? בתחילת הפרשה הוא מוזכר בפסוק הראשון, קורח, דתן ואבירם ואון בן פלט. לכו וחפשו את און בן פלט בהמשך הפרשה. כמו שיש איפה אפי, אתם יכולים לעשות איפה און. אין. און בן פלט נעלם. חפשו אותו בכל הפרשה. הוא לא נענש פה ולא נענש שם ולא במחלוקת ולא מצוטט ולא עונה ולא מגיב. יש עוד הרבה התפתחות פה, כן? עוד נמשיך קדימה. אבל און נעלם כאילו בלה, טוב, זה לא הדימוי כאילו בלה אותו האדמה, כי אותם בסוף תבלה האדמה, אבל און נעלם כאילו אשתו הצילה אותו.
לא כאילו, היא באמת, באמת הצילה אותו. חוכמת נשים בנתה ביתה, אומרים חז"ל, זאת אשתו של און בן פלט. מה היא עשתה? אותה אישה חכמה. ובכן, און הולך הביתה, ואשתו אומרת לו ככה, תקשיב, בשבילך לא משנה מי המנהיג. אם אהרון בסוף יבחר להיות כהן גדול, אתה תלמיד, תהיה תלמיד שלו. ואם קורח כהן גדול, כן, נגיד שהבקשה של קורח להנהגה, קורח טוען נגד משה ואהרון, אני, לכולם מגיע, אני צריך להיות כהן גדול, למה דווקא אתם? אז נגיד שקורח צודק, אם קורח כהן גדול, אתה תלמיד. היא באה ואומרת לו, תקשיב, מה אכפת לך? צא מהמחלוקת הזאת, שיריבו, מי שינצח, אני בא. שניים רבים, שלישי נח בצד, שלישי יבוא, תיקח ממי שינצח, מה זה משנה? און אמר, אבל הבטחתי, אמרתי להם שאני אבוא עם החבר'ה של קורח, הבטחתי לחבר'ה, אני בחבורה, אני צריך לבוא. אשתו אומרת, אני אציל אותך מזה, משקה אותו המון יין ונרדם. ואז היא יושבת בפתח האוהל שלה, ויושבת, וזה מראה לא רק עליה, זה מראה על החבר'ה של קורח, היא יושבת בלי כיסוי הראש שלה. החבר'ה של קורח באים לקרוא לאון, יאללה בוא, יש מכות, יש מחלוקת, בוא. אבל הם כאלה צדיקים במרכאות, כן, מה פתאום, הם רואים אותה ככה, הם מתרחקים מיד, הם לא ייכנסו לתוך האוהל שלו, ואלה שבאים לקרוא לו למחלוקת בעצם רואים אותה בורחים, וכשאון מתעורר, גיים אובר. קורח כבר מזמן מתחת לאדמה, המחלוקת הסתיימה, ואון ניצל. חוכמת נשים בנתה ביתה. עד כאן הסיפור מאוד פשוט, מאוד יפה, אבל מותר גם לשאול עליו שאלות קשות, וצריך. וזה מה שעושה הרב אביגדור נבנצל, הרב של הרובע היהודי, בסדרת השיחות המופלאה שלו, שערך הרב יוסף אליהו, הוא אומר, רגע, איך אתם קיבלתם כל כך בפשטות, וגם אני לא חשבתי על זה לבד, אני קצת מתביישת שלא חשבתי על זה לבד. תגידו מה, זה נראה לכם נורמלי? חזל משבחים את אשתו של און, כמה היא חכמה ונהדרת, על זה שהיא אמרה לו, מה זה משנה משה או קורח? יאללה, בוא נשב בבית, מי שינצח, נלך איתו. סליחה, מה, אין אמת? מותר לך להגיד ככה, זה תורת משה. את צריכה להגיד לו, לא, משה אמת, תורתו אמת, איך אתה יכול לכפור במשה רבנו, יציאת מצרים, הר סיני, איך את מעיזה בעצם רק לדאוג ככה אגואיסטית לבעלך באופן פרטי? את לא דואגת לאידיאולוגיה? אין לך ערכים? לא נעים לומר, אבל הרב נבנצל אומר, כן, התשובה היא, במובן מסוים, לשאלות הקשות ששאלנו, כן, זה לא הזמן לזה, זה לא המקום לזה, והמשפט כל כך יפה שהוא אומר, העתקתי לכם את המשפט הזה, גם לדף המקורות, מול היצר הרע, אי אפשר לעבוד רק עם השכל, צריך לענות לו בכלים שלו. לכאורה, אשתו של און הייתה צריכה להתחיל יום עיון במשנת משה רבנו, להתחיל לדבר על אברהם אבינו, להתחיל לדבר על בראשית ברא, להתחיל לשכנע אותו בשכנועים של שכל, אבל הבן אדם להוט לרוץ למחלוקת של החברים שלו. אז היא יורדת רמה, היא לא עכשיו מדברת איתו על העולם הבא, כן? הצדק הנצחי. היא מדברת על העולם הזה, עזוב אותך, עזוב אותך. מי שינצח אתה תהיה איתו, יונה, היא יורדת לרמה שלו ומוכיחה לו שגם לשיטתו, גם בכללים שלו, לא שווה. והיא מבינה, וזה חוכמת נשים בנתה ביתה. לפעמים בן אדם, וזה בין בני זוג ובין חברים, לפעמים בן אדם לא מתאים עכשיו לתת לו את כל הנאומים הכי חכמים או צודקים. תחשוב מה מועיל, איך אתה עכשיו מעיף אותו מהמחלוקת, ואתה אומר לאון, רגע, אתה רוצה משרה, אתה רוצה ג'ובים? אוקיי, שב בצד ותחכה. בלי אותות ומופתים, אלא באמת להוביל אותו בתחכום למסקנה הנכונה. זה חוכמת נשים בנתה ביתה, ולפעמים טוב להתייעץ עם בן זוג, לא רק על הערכים, כן, זה שיחות שעושים בדייטים, איזה בית נקים, והשקפה ועניינים, זה מצוין, זה חשוב, זה יופי, אבל לפעמים התכלס, הפרקטיקה של החיים, בן אדם מציל אותך מנפילות, כי הוא עונה לך במה שצריך להגיד לך כאן ועכשיו. אם קודם ראינו כמה חברים יכולים להשפיע לטובה, יכולים להשפיע לרעה, במקרה ההוא השפיעו לרעה, פה אנחנו רואים כמה בן זוג, ואני בטוחה שהנשים, נגיד, של קורח או של דתן ואבירם, הלהיטו אותם. למה היא אשתו של כהן גדול ואני לא? אישה גם יכולה לעשות את זה. בן זוג יכול גם להרוס אותך מקנאה כזאת קטנה ומצרות עין. אבל פה אנחנו רואים איזה סחף חברתי חיובי בן או בת הזוג יכולים ככה לעזור לנו איתו. זה יכול להיות יופי של מנגנון. וזאת בדיוק ההזדמנות, כן? לברך זוג מאוד מאוד יקר. או בקיצור, אנחנו הגענו לפינת המכתב השבועי, זה הולך ככה. לפני חג הפסח, אנחנו הקראנו כאן מכתב של תמיר דורטל, ואולי יש פה כאלה שזוכרים, יותר נכון, אולי יש פה כאלה שזוכרות, הוא כתב, שלום סיוון, אני חוזר בתשובה, דתי לאומי, גרוש טרי בלי ילדים, אני רוצה לשתף אותך בחוויה, שחוזרת על עצמה לא פעם עם בנות הביצה. לכאורה, הן מאוד מחפשות קשר ורוצות להתחתן,
וגם משקיעות בשיעורים ובסגולות, כמו לקנות תלית בכל מיני מידות. אבל בסוף, כשמנסים לקבוע פגישה, הלוז שלהם עמוס ומלא. אני חושב שצריך להקריא ולהגיד להם, אשכרה לצאת, לא רק לעשות דברים מסביב, להשאיר גם מרחב בזמן עם פניות לדייטים. קרה לי למשל שניסיתי לקבוע עם מישהי, והיא ענתה לי בשיא הרצינות, אני לא יכולה, אני בדיוק עושה הפרשת חלה לרווקות. אוקיי. אז זה הוקרה פה כבר בעבר, אבל אני רואה שעדיין צוחקים, ואני הקראתי ואתם צחקתם גם בערב פסח והכל בסדר. עכשיו השבוע אותו בחור, תמיר דורטל, שמגיע פה לא מעט לשיעורים, כתב לי, טוב, אז מזל טוב, התארסתי השבוע עם רותי אלישביץ. כן, מזל טוב בהחלט. שכנראה לא הלכה להפרשת חלה, אלא באה לדייט עם תמיר, ועשתה את זה ביום אחר, זה מצוין, כן? בעקבות האירוסים, הרבה אנשים שואלים אותי איך זה קרה. אז אני רוצה קצת לספר. קודם כל, אני לא מתבייש, שמתי כרטיס שלי בקבוצת וואטסאפ, יש המון קבוצות כאלה של שידוחים, של, של שדכנים שמעבירים את הכרטיסים ומנסים למצוא התאמות. ברגע שקראתי את הכרטיס שלה ויהיה את שלי, קבענו פגישה תוך שעתיים. ולמרות שהיא מחיפה ואני מירושלים, היא לומדת הנדסה בטכניון, אני כאן בעיר, עובד בשתי עבודות ולומד, ואני מאחל לכל עם ישראל כזאת בהירות ופשטות והבנה ברורה שזה פשוט זה. אבל יש לי שני מסרים. אחד, כשהיא פנתה אליי והסכימה, אני חשבתי שהיא או יצורה או מאוד מאוד חכמה, כי היא בת 23 ואני בן 30. היא רווקה, אני גרוש. היא למדה בחינוך הדתי, אני חוזר בתשובה. אני רוצה להגיד לאנשים לא ללכת בדיוק על מה שיושב בשטנץ שלך, אלא להעז טיפה לבדוק מסגרות ליד. דבר שני, ואת זה אני כבר כותב גם בשם קלתי, צריך להוקיר תודה ולחזק את מי שעוסק בשידוכים. אנחנו רוצים לתת שורה כספית למי שפתח את אותה קבוצת וואטסאפ של שדכנים שבה הכרנו, וגם לאותו אחד שהעלה את הפרטים שלי לקבוצה. אז עד כאן, פשוט כיוון שהדכנתי על הרווקות, היה לי חשוב להדכן עכשיו, אבל נראה אותך עכשיו מחברת את זה לפרשת קורח. אוקיי, אז תודה תמיר, הצלחנו, אבל חוכמת נשים, כן, תבנה את ביתכם וגם החוכמה שלך, ושהיא לא תצטרך לעבוד עליך אלה, שתמיד תרצו יחד את הדברים הנכונים. אבל מה שמדהים זה שיום אחר כך, אני חושבת שבלי תאום, הגיע אליי המייל הבא, קוראים לי כך וכך, אבל אם את מפרסמת, אז בלי ציון השם שלי, כי אנשים ייפגעו. אני רווקה ועוסקת בזמן פנוי בשידוחים. אתמול שידחתי את הזוג הרביעי, תמיר ורותי, שהייתי השליחה בשידוח שלהם. בכל ארבעת הזוגות לא הכרתי לא את החתן ולא את הכלה, ואת חלקם ראיתי פעם ראשונה בחתונה עצמה. אבל אני מסתכלת, רואה מה מתאים, מתפללת תמיד, לפני שאני פונה לבחור ולבחורה עם פרק תהילים, ורק אז פונה אליהם. עכשיו למסר שחשוב לי להעביר. מעבר לזוג אחד, שפעם אחת שלח לי שובר עם קצת כסף למגנוליה, שזה החנויות תכשיטים האלה בקניונים, היה עוד זוג שכתב לי פעם, דווקא רצינו לקנות מתנה, אבל אנחנו עסוקים מאוד בענייני החתונה. זוג שלישי התקשר ואמר שהם תכננו להיפגש איתי, אבל נקבע כבר לאחרי החתונה, זה לא קרה. ופעם הגעתי לחתונה של זוג ששידחתי, ובעל האולם, הבאתי מתנה, בעל האולם אמר, זה לא כל כך מתאים, חבל שלא הבאת צ'ק, אין לי פה קופסה למתנות. ואז הגיעו תמיר דורטל ורותי ארוסתו, וניפצו את הסטיגמה. הם התארסו אתמול, היום הוא הופיע אצלי בעבודה, עם סכום מכובד של כסף, כדי להגיד תודה. לפני האירוע, לפני הסמלת קלה, לפני האולם ולפני הצלם, זה לא שציפיתי לתמורה, חשוב לי להדגיש, אני לא מחכה לכסף, רציתי להצליח בזה, אבל זה מאוד לא מקובל לשלם לשדכנים וליוזמים, וזה חבל. מגיע לאנשים גמול, זה יגרום להם להשקיע יותר, ומי כמוני יודעת שכל חתונה היא אחרי עוד עשרות ניסיונות שלא הצליחו. אז אני אשמח אם תוכלי להעביר את המסר. זה לא בדיוק יושב על פרשת קורח, אבל היה חשוב להעביר את המסר. אנחנו חוזרים אל המחלוקת, באמת, אחרי שנאחל באמת מזל טוב לזוג היקר. חוכמת נשים בנתה ביתה. הכלל הנוסף, רבותיי, ופה מספיק כבר עם ככה שידוחים וזה, הגיע הזמן לדבר קצת על תקשורת, עוד לא דיברנו מספיק. הכלל הנוסף הוא באמת טענה של קורח, הרי מה הוא רוצה, מה הוא מנסה לשכנע, מה הוא טוען מול העם. הסיסמה של קורח היא סיסמה מאוד קלה לעיכול, כן? כפרסומה הוא מצוין, והוא פופוליסט מאוד גדול. זה כאילו נשמע דמוקרטיה,
אבל בעצם זה דמגוגיה. בואו נשים לב ממש לטיעון שלו, כן? ויקומו לפני משה ואנשים מבני ישראל 50 ו-200. יש פה כבר 250 איש שקורח מגייס, נשיאי ידע, קריאי מועד, אנשי שם. מה הם אומרים? ויקהלו על משה ועל אהרון, ויאמרו עליהם, שימו לב, רב לכם, כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, ומדוע תתנסו על קהל השם? זה נשמע נהדר. קורח נשמע כמו איזה מנהיג חברתי, איזה רובין הוד, איזה מהפכן, כולם שווים. איזה זכות יש לך, משה רבנו? כולנו היינו בהר סיני, כולנו קיבלנו את התורה. מה? למה אתה שווה יותר מאיתנו? באמת למה? יש שוויון, כל אדם נברא בצלם. והטענה הזאת של קורח היא טענה שקונה את לב העם, זו טענה שמתחנפת. זו טענה של חנופה זולה. ודאי שיש שוויון ואלמנט חשוב של שוויון בין כל בני אדם שנבראו בצלם. האם זה אומר שאין אדם צדיק ואדם רשע? אדם חכם ואדם טיפש? אין דרגות, אין מעלות? כי אם באמת כולנו שווים, אז אין גם למה לשאוף. ואי אפשר בכלל, בכלל לדבר על יותר ועל פחות. בטח שלא על קדוש ותמי, אי אפשר לדבר על טוב ורע. והמניפסט באמת של קורח, זה נשמע מהפכה צרפתית, חירות, שוויון, אחווה לכולם. כל העדה כולם קדושים, זה מאוד יפה. ואין כמו לבוא למישהו במחלוקת ולהגיד, אין, אתה שווה יותר. לא מעריכים אותך מספיק, אין, לא יודעים כמה אתה גדול. זה מה שקורח בא ועושה לנו פה, כן? טיפול האגו. כל העדה כולם קדושים. איזה כיף, אם אומרים לי שאני כמו משה רבנו, בטח שאני רץ לתוך הסיפור. אבל הדרישה של קורח, כל העדה כולם קדושים, זורקת אותנו אל אותה מילה של קדושה, ושוב אל המילה כולם, כל העדה, אבל בניואנס אחר, בניסוח אחר, וזה כל ההבדל הגדול בין משה לבין קורח. ספר ויקרא, ספר אחד אחורה, גם משה אומר לעם שכולם קדושים, אבל הוא אומר את זה אחרת, וזה הבדל גדול. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו. כי קדוש אני, השם אלוקיכם. עכשיו זה כל הסיפור. כל העדה כולם קדושים, או קדושים תהיו. מצד אחד כולם קדושים, מצד שני קדושים תהיו, זה כל הסיפור. האם כולנו אותו דבר? ואין בכלל טעם להשתפר. לא סתם אומרים הפרשנים, קורח זה כמו קרחת, זה משהו יבש. לא צומח, לא פורח, לא מתפתח, לא, הכל, כל העדה כולם קדושים, כולנו שטחיים, כולנו באותה רמה, יאללה, כולנו אותו דבר. או שאנחנו, יש קדושה, אבל קדושים תהיו, צריך להתאמץ, צריך לעבוד בשביל זה, אני לא משה רבנו, אני יכול ללמוד, אני יכול לנסות, אני רוצה להתקדם ולהתפתח. זאת שאלה עמוקה, כי בעצם קורח אומר שבמעמד הר סיני התורה הורידה לעולם קדושה, די, כולם קדושים. ומשה אומר שבמעמד הר סיני ירדה לעולם אפשרות של קדושה, אופציה של קדושה, זה תלוי בנו. אנחנו מחליטים האם לעמול ואז קדושים תהיו, לא בלשון הווה שכולם עכשיו קדושים, אלא קדושים תהיו, אם תעבדו על זה קשה, אם נתאמץ. תזמון זה הכל, זה ידוע. האם מישהו פה יריב, אם מישהו יתחיל איזה סכסוך קטנוני בחתונה שלו? מישהו יתחיל סכסוך בדיוק כשהוא מסיים תואר בהצטיינות. מישהו יתחיל סכסוך בדיוק כשהוא מקבל גם קידום וגם העלאה באותו יום. לא. כי אתם במצב נפשי טוב ואוהב ושמח ככה ולבבי, אבל יש תזמון שבו זה מתאים. כלומר, המחלוקת יודעת מתי לבוא ולהתיישב אלינו. בעלי המחלוקת יודעים מתי לפתות אותנו להצטרף. אם אני מגיעה לבן אדם כשהוא עצבני, מבואס וממורמר, זה הזמן. עכשיו, בדיוק זה הזמן, מי שקרא את הפרשה הקודמת, אין זמן יותר טוב מאשר להכניס ארס. כי בפרשה הקודמת, בחטא המרגלים, נגזרו עוד 40 שנה על העם, להישאר במדבר. נו, מה הם יעשו עם עצמם? הם מיואשים, כן? תחשבו על מה הם דיברו באוהלים. בכו, קוננו, הבינו שפה הם הולכים למות, שהם לא יגשימו את החלום. אופה, זה הזמן, כאן, בום. זה הזמן, אקשן, למחלוקת להתחיל. הרב בן ציון פירר, שהיה גם סופר, כותב קטע שמסביר בדיוק את התזמון הזה. אחר מעשה המרגלים, הוא אומר, אין הם טרודים בשום דבר. אתה שאתם בידם. וכשזמנו של האדם בידו, הוא צריך לעשות משהו. וכשאין לאדם מה לעשות, עושהו מחלוקת. בעצם, ושוב אנחנו מתחילים לחופש הגדול, כשאתה נותן לבן אדם אופק, חודשיים, בלי שום מסגרת, בלי שום עול, בלי שום משימות, זה מסוכן. הבוקר ראיתי ידיעה בישראל היום בעיתון, בלעדי, מפת הפשע של החופש הגדול. איציק סבן, כתבנו לענייני משטרה, בעצם אמר שאתמול, זה היה כנס סודי, והוא גילה שהיה כנס של 50 מפקדי יחידות השיטור העירוני, שהתכנסו לראשונה לישיבה תיארכות לחופש הגדול.
הציגו תמונת מצב. באשדוד ובאשקלון צפוי בלגן עצום של בני נוער במסיבות החוף. בירושלים, הפארקים ואזורי המועדונים צפויים להתמלא בבני נוער משועממים ושוטים. עמק האלכוהול במפרץ חיפה צפוי להצדיק את שמו ולמשוך שתיינים צעירים שגילם רק הולך ויורד, ובתל אביב נערכים לקטטות דווקא במועדונים ולאלימות באזורי הטיילת והנמל. בקיצור, זה מדריך תיירות לישראל לחודשיים הקרובים. כל אחד יכול לבחור, חבר'ה, יש לנו ארץ נהדרת, תבחרו איפה בא לכם להסתובב, וזאת ידיעה ארוכה עם כנס מקצועי שלם, איך, מה עם ונדליזם ומה עם שכרות ומה עם אלימות ומה עם זה וזה, ואומר פה אחד הרב פקד זה, בחופש הגדול זה לא רלוונטי גם אם אלה ילדים טובים, כן? כשאין לאדם מה לעשות, עושה ומחלוקת. ופה זה רק חודשיים. אם עם ישראל מקבל מין חופש גדול ל-40 שנה, אז באמת, בזמן ההמתנה הזה, זה הזמן למשוך אותו לסיפור כמו של קורח. אני בדקתי השבוע, יש דבר מרתק בוויקיפדיה. בערך על מגילת העצמאות, אם תלכו להערת שוליים 11 למטה, ותלחצו על הפרוטוקול של הישיבה הראשונה אחרי חתימת מגילת העצמאות, אחרי הטקס המרגש בה' באייר, היה פעם ראשונה, בטח שבוע, בטח ביום ראשון או שני, זה היה יום שישי, החתימה, אני מניחה שמיד אחר כך התכנסה ישיבה הראשונה של מועצת העם הזמנית. ורואים שם דבר מאוד מעניין, כי כל הנציגים שרק שחתמו, מבקשים להעיר הערות. עכשיו אתה רואה, זה פשוט מסמך היסטורי מרתק. צבי סגל, שהוא מטעם הרוויזיוניסטים, כן, ז'בוטינסקי, אני מבקש להסתייג מהפסקה הבאה במגילת העצמאות. ואז הוא מסביר שכל העניין של תוכנית, יש פה פסקה, הוא כותב שזאת הסתייגות, כי יש כאן הסכמה לתוכנית החלוקה. אמנם חתמנו, כי לא רצינו להיבדל מן הכלל, ולהחליש את הרושם של הלכידות, אבל אנחנו מתנגדים נחרצות לסעיף הזה. ואז מדבר צבי לוריה, שהוא נציג מפם. והוא אומר שמפלגת הפועלים רוצה להסתייג ורוצה להוסיף סוציאליזם שלא מספיק מודגש. ואז מדבר מאיר דוד לוינשטיין, הוא נציג של אגודת ישראל, הוא מציג פה 5 סעיפים מרתקים. איפה הוא מסתייג מהמגילה? זה שדיבר אליי יותר מכל זה, שהיא מתעלמת מהיישוב הישן, מהקורבנות של אין ספור עולים של אהבת ציון נאמנה, מימי הרמב"ן, הגאון מווילנה והבעל שם טוב, כי העלייה לא התחילה רק בדורות האחרונים. מזכיר לנו שציונות, הציוני הראשון והעולה הראשון זה לך לך. 6 סעיפים מנוסחים היטב, אבל למרות הכל, גם אני חתמתי, הוא אומר, מתוך הרגשת אחריות וסכנה, ולמרות הניסוח החילוני של המגילה, לא יכולתי להסתייג בשעה הקשה הזאת. ואז מדבר שמואל מיקוניס, שהוא נציג הקומוניסטים, והוא חתם, והוא אומר, אנחנו לא אוהבים את היחס במגילה המדי אוהד לבריטים, למנדט הבריטים, והוא אומר, השלטון של המנדט עשה הכל לסכסך בין יהודים לערבים, ועכשיו זה ייגמר. כן, ברור, כי רק הבריטים פה עשו בלגנים, ומאז אנחנו מסתדרים נהדר, כי ברגע שהקומוניזם ישלוט, אז אנחנו והערבים פה נסתדר מצוין. אבל אומר אותו קומוניסט, חתמתי, אבל אני חייב להדגיש את הנקודה הקומוניסטית והאנטי-בריטית שלי. מה אנחנו רואים מכל זה? אם יש מצב חירום, אם יש לחידות, אתה שם מחלוקות בצד. זה מרתק לראות. אף אחד לא מסכים שם. ובן גוריון אומר, הכל נרשם, כל אחד הוא גם צודק. אבל יש עוד הערות שם. אבל אתה רואה שאם יש, אם יש, אם יש מטרה בעצם, אז, ויש עכשיו שליחות ודחיפות, אז אין מחלוקות. ואפשר לפתח פה הרבה מחלוקות. אם לנוער בחופש הגדול הייתה תחושה שעכשיו מקימים מדינה, אז הם היו הולכים לקלוט עלייה או להפגין נגד הבריטים, או אני לא יודעת מה. באותו מובן, אם היית אומר לחבר'ה שכתבו את מגילת העצמאות, חבר'ה שלכם 40 שנה, תכתבו, הם לא היו כותבים גם ב-80 שנה. כלומר, השעמום מביא לידי חטא, וצריך למצוא את התזמון הנכון למשוך אותנו למחלוקת, ושוב, זה לקח עצוב מאוד שפרשת קורח מלמדת אותנו. נקודה הבאה היא כל כך פשוטה, כאילו שוב איזה קואוצ'ר אומר את זה, לא צריך להיות משה רבנו בשביל להגיד את זה, אבל משה רבנו כן אומר את זה, ולכן צריך ללמוד את זה ממש בצורה של משהו שכתוב בתורה, ולא סתם איזה עצה טובה. מה תמיד אומרים למישהו שרב? בוא נשען על זה לילה, נכון? זה בדיוק, לא רק לספור עד 10, אומרים פה לספור עד 10, זה בוא נספור עד 100, בוא נספור עד 1000, בוא נשען על זה לילה, נכון? אני צריך לישון על זה. או בוא נראה מחר, בסדר? בוא לא נפתח את זה עכשיו. גם משה אומר להם את זה. כשמשה שומע אותם הוא נופל על פניו, כתוב, וישמע משה ויפול על פניו. וידבר אל קורח ואל כל עדתו לאמור, בוקר, ויודע השם את אשר לו, בוקר. רש"י אומר, והוא היה מתכוון לדחותם, שמה יחזרו בהם. חבר'ה, תדחה את המריבה, יכול להיות שהיא תיעלם, לצערנו לא, אבל התקווה שלו הייתה, הם ילכו לישון,
יש מקורות שאומרים הם היו שיכורים, הם היו ככה מדי מבולבלים. תישן על זה. מחר בבוקר הכל ייראה לך. בוקר זה גם מלשון בהירות, יש אור. בחושך אתה מבולבל, אתה לא רואה בין טוב לרע. תישן על זה, תזרח השמש, אתה תראה את הדברים אחרת. זה נכון לכל מחלוקת, לכל אירוע. תחכה יום יומיים, זה יעבור. בדיוק עכשיו סיימה את עבודתה מישהי שעובדת באחד מאתרי האינטרנט בישראל, וידידה שלי, והיא ככה סיימה ונפרדתי ממנה, ואני הולכת למעלה בהתכתבויות שלנו. במשך שנה היא מבקשת ממני כל מיני מאמרים ותגובות על כל מיני פרשיות, וזה נורא מצחיק לראות. היא אומרת לי, למה לא תגיבי? הרב הזה והזה אמר כך וכך, תכתבי לי מאמר תגובה. למה לא תגיבי? החילוני הזה והזה אמר כך וכך. תקשיבי, אני צריכה, בסדר, את כבר לא תגיבי. אני צריכה תגובה, חבר כנסת הזה אמר ככה וככה. פתאום אתה מסתכל על כל המחלוקות של השנה האחרונה, אני ככה הלכתי למעלה, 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 אמרתי, אוקיי, בוקר ועוד בוקר ועוד בוקר, ועברה כמעט שנה. כל מחלוקת, אפשר להגיד, חלק מהדברים חשובים, חשוב להביע את דעתך, אבל כאילו, לפעמים, ממרחק הזמן, מפרספקטיבה, אתה אומר, מה, איזה טוב שלא עניתי לו וכן עניתי לו. כל כך זה נראה לפעמים קטנוני. אז המתנה וסבלנות זה לא סתם איזה רעיון כזה מודרני, זה ממש בתורה כתוב בדיני המחלוקת. העיקרון האחרון רבותיי, וכל עוד אנחנו חיים בעולם המבולבל הזה, אז לצערנו הוא בתוקף, הוא, אני קראתי לזה עולם הפוך ראיתי. בואו נסתכל על המשפט המזעזע שמעזים לומר קורח ואנשיו למשה. מזעזע. והכי מזעזע זה שהאוויר סובל הכל. זה אפשרי להגיד את זה. מותר לשקר, אסור לשקר, אבל אפשר לשקר. אפשר להוציא לאוויר העולם את ההפך מהאמת, והעולם לא קורס. זה דבר מדהים. תראו מה קורה פה. וישלח משה לקרוא לדתן ואווירם בני אליאב. הוא רוצה לפייס אותם. והם אומרים לו, לא נעלה, אנחנו לא רוצים. והם ממשיכים ואומרים את המשפט הנורא הבא. המעט כי העליתנו, מארץ זבת חלב ודבש להמיתנו במדבר. כי תשתרר עלינו גם משתרר. אתה מעלה אותנו מארץ זבת חלב ודבש ורוצה להרוג אותנו במדבר. יש גבול. ארץ זבת חלב ודבש יש אחת. כבר אמרנו את זה. אתם יודעים את זה. זה ביטוי של התורה על ארץ ישראל. אתם מסוגלים לקחת את הביטוי ארץ זבת חלב ודבש בלי למצמץ, בלי להתבלבל, להוציא את המילים האלה מהפה שלכם. וזה אפשרי. אפשר לקחת אמת ולהגיד אותה בתור שקר, אפשר לקחת שקר, להגיד אותו בתור אמת. עולם הפוך ראיתי, זה ביטוי מאוד יפה של חז"ל, שאפשר לא סתם לעקם, לא סתם ככה בקטנה לשקר, אפשר לשקר ב-100%. נשמע לכם איזה ביטוי מפרשת קורח? בליל שבת האחרון נרצחה הדס מלכה בשער שכם. זאת הכותרת של ה-BBC, כן? איגוד השידור הבריטי, המפואר, מה זאת אומרת? כלומר, מקור תקשורתי מכובד. ה-BBC, זה, ככה הם הוציאו את הכותרת הזאת. 3 Palestinians killed after deadly stabbing in Jerusalem. מה קרה בשער שכם ביום שישי האחרון? 3 פלסטינים נהרגו, אחרי, זה גם לא ברור מי עשה מה, אחרי דקירות הרג ב... ירושלים. לקח לדעתי 24 שעות עד לאיזו התנצלות עקומה, ושלא נדע, כן? שלא יהיו המקרים הבאים. אבל בואו נלך על המקרים הקודמים, זה לא פעם ראשונה. עולם הפוך ראיתי. אתה יכול להגיד ארץ זבת חלב ודבש, אתה יכול לקחת פיגוע טרור ולהגיד נהרגו בו המחבלים, ולא להזכיר בכלל, כן? מותר לה, המציאות גמישה במדבר, וגם היום עולם הפוך ראיתי. ובדיוק השבוע, ככה בעוד עם מכינת השיעור הזה, יצא לאור שיר מופלא. ממליצה לכולם ללכת ולשמוע אותו, של יונתן רזל, ואיך קוראים לו? עולם הפוך. והוא כותב בדיוק על התופעה הזאת, הוא אומר, זה בדיסק חדש ומשובח של יונתן רזל, והוא כותב שבחיים שלו הוא פוגש המון אנשים, לוחמים ואמיצים, שמגיע להם צלש, אבל הם אלמוניים, אין להם הכרה והערצה. והוא משתמש בביטוי היפה הזה של הגמרא, עולם הפוך ראיתי, זה ביטוי, כן? שהעולם שלנו בעצם הפוך, האמת והשקר לפעמים הפוכים, ורק, כן, קשה מאוד לעשות את ההיפוך הזה ולראות אמת ושקר בצורה נכונה. מי שנחשב מפורסם, או מוצלח, או אמיץ, או, כן, ומי שנחשב וכולי. והוא כותב שיר מאוד מאוד יפה על הדבר הזה, וזה הולך כך. איש עומד על סיפול אונייה, מאשן אל הרוח, מרגיש על גג העולם, איש לא יעצור בעדו. כן, זה הווינר. סביב רגליו, איש כפוף, מנקה אחריו, חולם על ביתו. עולם הפוך אני רואה. היא חיה לבד בדירת פאר, מתבוננת הרבה במראה. היא הדבר הבא, אור הזרקורים שלה.
מעבר לכביש, אישה בלי חלומות, קמה בלילה, בלילות, לחבק את עולליה. עולם הפוך אני רואה, כן? מי פה למעלה ומי למטה, מי באמת נכון או משקיען או באמת ראוי להערכה. ואז הוא אומר בפזמון, ובלילה בחלום מתגלה אליי עולם אחר לגמרי. פתאום הכל במקום, עולם ברור אני רואה, עולם ברור אני רואה, עולם הולך ומתגלה. וזה עוד בלי המוזיקה, ויש פה עוד גם כמה בתים בהמשך, שווה להשקיע בטח בפרשת קורח, ולשמוע את, את השיר הזה, עולם הפוך, בתקווה לחיות בעולם ברור, ולא בעולם הפוך. אני רוצה לסכם, ושכל אחד באמת ינסה לקחת את זה, זאת פרשה שכל כך קל, יש פרשות שקשה לחבר אלינו, פרשה שכל כך רלוונטית, בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, בין מגזר למגזרו, בין עם לעמו, בין תקשורת לצופיה, זה כל כך כל כך בכל מקום הכללים שלמדנו כאן. אז נסכם אותם בקצרה. ראשית, שנזכור שאנחנו בנים של יעקב אבינו, כבר אני, מה לי ולזה, אני בן של יעקב אבינו. דבר שני, לשים לב מתי הכבוד שלי מעורב, בפרט בתוך המשפחה, בתוך החמולה, בתוך השבט. דבר שלישי, חברים רעים, כן, או פידרה שמשפיע עליי לרעה, אוי לרשע ואוי לשכנו. דבר רביעי, השפעה כן טובה של בן, בת, זוג, כן, שיודעים גם איך להוציא אותנו מתסבוכות. נקודה חמישית, להחליט האם כולם קדושים או קדושים תהיו. האם יאללה, סבבה, אני רק רוצה לזרום, או שאני לא רוצה לזרום, אני רוצה לצמוח. לשים לב טוב לתזמון, כשאתה מבואס, מדוכה, מדופרס, משועמם, פה זה קופץ עליך המחלוקת, למצוא את הטיימינג, וכמובן תמיד לישון על זה לילה, זה תמיד מצוין, תמיד לישון על זה לילה, ואולי אם נעשה את כל זה נזכה גם לראות עולם ברור ולא עולם הפוך, למרות כל הבלבול, לדעת היטב מה טוב ומה רע ולראות עולם ברור. בשבוע הבא אתם לא תאמינו, אבל יש שוב מריבה בדרך לארץ ישראל, אבל זה מכיוון אחר לגמרי, אז אתם מוזמנים גם בשבוע הבא פרשת חוקת. תודה רבה ולילה טוב, תודה רבה ושמחות, תודה.